את זה הכי רחוק. אוקיי, אסור לגרור את היד, ברגע שנגעת... מותר לקפוץ? לא. מותר להזיז את הרגל האחורית? שימו לב, אוקיי? שמתי, עכשיו אסור לי לגרור את היד, אני חייב לעלות למעלה בלי בקפיצה, בקפיצה. הלאה. זה לא לפרוק כתפיים? לא לפרוק, אסור לפרוק, ככה. אסור לפרוק, צריך להניח. יפה. הופ, עברת את הקו. מה אתה עוזר לו? תראו איך הם חוזרים חזרה. בלי לגרור את היד. הלאה, קדימה, אחורה. קדימה. הופ. עצרת, אסור לך. להניח. יפה מאוד. יפה מאוד. נטע, קדימה. יפה. היי, מה אתה עושה אתה? פעם אחת מותר לך. הגעת נסעת. יש פונקציה של גרס, אבל היא לא נוראית. הופה. Oh.